היי לכולם, לי קוראים פריאל. אני החלטתי היום לעשות לכם סרטון טיפה שונה מכל הסרטונים שאני עושה. היום אנחנו הולכים להכין סקוויצ'ים, אז בואו איתי לתהליך. אני הולכת להכין סקוויצ'י כף רגל, כמו כמעט כל הסקוויצ'ים שכל הבנות אוהבות, כמעט סקוויצ'י כף רגל. אז בואו נראה לכם את המרכיבים. מרכיב ראשון, דפים. מרכיב שני, דבק סלוטייפ. מרכיב שלישי, הכי חשוב, עיפרון ומחק. מרכיב רביעי, הוא לא כל כך חשוב, רציתי להוסיף כי זה ממש יפה. מלא פונפונים כאלו צבעונים ששמתי כל הספרים שלי שאני לא צריכה. עכשיו זה צבע גפן, והדבר גם כמעט נראה לי אסור כדי לקשט את הסקוויץ' שלכם טושים. אז אני אתחיל, אז בואו נתחיל. אז אני אתחיל בלצייר את הסקוויץ' שלי, אז אני אתחיל לצייר כף רגל, ואז אנחנו נגזור אותו ונעטוף אותו בדבק סלוטייפ, ואז יהיה סקוויץ'י. אז בואו נצייר. אז יש לי בעיה אחת שאני לא מצליחה לצייר כף רגל, כי אין לי כאן דוגמה או משהו כזה, ואני לא מצליחה, כל הזמן מצא לי דברים כאלו. אז עכשיו אני אעשה, אז אתם יכולים לצייר נגיד כף רגל, אבל אני הולכת לשנות את זה ללב, כי פשוט הכף רגל יוצאת לי מאחורת ואני ממש לא מצליחה כבר בזבזתי שתי דפים, אז אני אצייר לב. ומי שרוצה לעשות לב שיעשה, מי שרוצה לעשות לי כף רגל שיעשה, מי שרוצה לעשות משהו אחר שיעשה. ענוי. אוקיי, אז הלב שלי מוכן. זה הלב שלי, זה אל תתייחסו, זה יצא לי מכוער. זה הלב שלי. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה לצבוע את הלב שלי. בגלל שלי יש טושים, את הטושים חזקים שעוברים לשולחן, אז אני הולכת לשים דף מתחת ולצבוע את הלב שלי, אני הולכת לעשות אותו בוורוד. את הלב שלי אני הולכת לעשות בוורוד, אמרתי לכם, אבל אני אעשה בוורוד אדום כזה. יש לי כזה מספר 5, שהוא גם מאוד וגם אדום מעורבב כזה, ואני ממש אוהבת אותו, אז אני אתחיל לצבוע, והוא נראה לי שהוא טיפה יותר אדום. אם נגיד נשאל אתכם אני צבע את זה, אתם תגידו אדום. אז אני עוד שנייה גומרת את הלב שלי, ונשאר לי ממש טיפה לצבוע, ואתם יכולים, מי שלא יודע, מי שרוצה לצאת מהקו ממנו כוח לצבוע מדויק יכול. ככה אתם יכולים לגזור את זה מסביב וזה לא כל כך משנה, ואני לא לצבוע עם פנדה, כי אחר כך אנחנו נצליחו להדביק את הדבק סלוטייפ, לא נדבק על פנדה, אז אני מדגישה לא לצבוע עם פנדה. מי לצבוע עם פנדה יכול לעצור את הסרטון שנייה ולעשות לב חדש, או לשנות את הצבע, כי הדבק סלוטייפ לא יכול לצבוע את זה. זה הלב שלי, עשיתי אותו יחסית מדויק, כי אני קשה לעשות למדויק. עכשיו אני הולכת לגזור. אז אחת אגיד לכם גם מרכיב מאוד חשוב זה מספריים. אני הולכת לגזור אותו, אחר כך לעשות אותו כשבלונה ולצייר עוד לב, ואז יהיה לי 2, אחד לצד תחתון ואחד לצד שמעל. ואחר כך נעטוף אותו בדבק סלוטייפ ולשים אותו כמעט, פשוט הולך להיות מושלם מטורף. אז אני חייב מספריים ולחזור. אז הנה, הבאתי מספריים, עכשיו אני הולכת לגזור את הלב. אני עשיתי את הלב שלי לא כזה גדול, כי אחר כך זה 3 שעות גזירה וגם לבזבז מלא צמר גפן, וגם אני כל כך הרבה פונפונים, סורי על הדיוק. ואני ממש משתדלת איך שציירתם לגזור, וגם השבלונה צריכה להיות תואמת לזה ממש, כי אם אפילו טיפה זה לא יהיה יפה כל כך, אולי טיפה יפרש, אבל להתחלה שלהם צריכים להעתיק את זה ממש חזק כדי שזה יחזור לכם יותר שאני אגמור לגזור את הלב. אז אני שמתי לגזור את הלב, ככה הוא נראה. עכשיו אני הולכת לקחת עוד דף, או פשוט לשמש בו את הדף, כי אם נשאר לכם מקום אתם מניחים את הלב על הדף בצורה כזאת. רגע אני אראה לכם. הנה נגיד פה יש לי מקום על הדף, אני מניחה אותה פה, ואז מציירת וגודרת מסביב.
עכשיו אני מציירת את הלב, כי הלב הזה אמרתי לכם כשבלונה. עכשיו אני אקח את העיפרון, מרזק אותו ממש ממש כאילו חזק. הנה. צריך לרזק אותו ממש. אוקיי, וואי, זה ממש מלחיץ. כי אם אני כאילו אצל הקווים, אני צריכה כאילו להתחיל לצייר את השבוע, את הלבר שאני מציירת עכשיו מחדש. כן, יצא לי יחסית טוב. עכשיו אני הולכת לצבע גם אותו, ואז כאילו זה יהיה מאחורה. אז עכשיו אני אתחיל לצבע אותו, ושנייה אחת לכם, כי יש לי ממש את אחוז, אני יתאים ואני אחזור לכם. אוקיי, אז התנתי את הטלפון וחזרתי לכם, ובכוונה לא צבעתי, כי רציתי לצבע איתכם, כי יותר כיף לי לצבע איתכם. תרשמו לי בתגובות כאילו אם אתם רוצים שאני אמשיך עם הסרטונים האלו, או נגיד לעשות יותר סרטונים כאלו, או יותר סרטונים אחרים, כאילו סרטונים רגילים שאני כל הזמן עושה, שהם דקה וחצי זמן, או שאני פשוט אעשה גם את זה וגם את זה ביחד. תשמעו בתגובות מה אתם יותר רבים שאני עושה את הסרטונים האלו, אבל תשמעו בתגובות איך יצא לכם. עכשיו אני צבועת, עכשיו אני הולכת משקיעה. גם את זה כאילו האחורית ואני מתייחסים לזה, וגם כאילו ככה גוזל את זה. אז שנייה, לפני שאני מתארת משהו צבוע, נשתה מים. אז בואו תענו לי אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל מדברו. טעים. כמו שאני שותה מים מהשפתיים שלי, יש מילות יותר. מה זה? אוקיי, נשים את הבקבוק שם למעלה כדי שהוא לא יפריע. אז ככה הלב שלי לא השקעתי בכלל. עכשיו אני אגזור אותו ואני אסיים לגזור ואני אחזור אליכם. אז גמרתי את הצבע גם את הלב השני, ובואו נראה אם זה תואם. אבל תואם. תראו אותו דבר. אז זה הולך להיות הלב שלי. אני הולכת לעשות אותו ככה. עכשיו אני אתחיל להדביק אותה בצדדים ולא להדביק אותה לסף כדי שיהיה מקום גם להכניס את המגפן שלי. אחרי כן אני תפצה בדבק קצת לפה תלכות אחד המשלמים בעולם. אז בואו נתחיל. אוקיי, יש לי 7%. אז זה ממש נתחיל. זה לא להתחבא. עכשיו אני נתחיל לדבק סולטה ביד. אני בדבק סולטה שהוא כבר מתקל, כי אני סנון שוקלת ונתחיל מאוד סיליק להם לדבק סולטה, לגזור מספריים או משיניים. אני יותר מתקן את זה, קנו לי מתקן ברוך השם. לא מרגישת אותו קצת, כי אני ממש מתרגש. סתם. כן, ברוך השם, אני הולכת להדביק. המקומות שהם אמורים להידבק, כאילו. ככה אני מדביקה, בגלל שזה לב, בגלל שזה כאילו חצי עגול, אז כאילו זה לא יכול להידבק ממש על הכל, אז תשתדלו כאילו להדביק, לגזור, כי זה ממש לא יפה שזה נשאר ככה. אני הולכת לעשות ככה. ואני רוצה להשאיר פתח כאילו בשפיץ של הלב, להשאיר קצת פתח קטן. עכשיו אני אקח עוד חתיכה, לא כזה גדולה, כי זה רק על השפיץ שלמטה. אני משאיר הפתח בשפיץ שלמעלה. הנה עוד ממש שתי חתיכות האלו שעכשיו אני גזרתי.
אז הנה המדבקה האחרונה, או שעדיין נדביק אחרי שאני אגמור, כי אני צריכה יחסית מקום. אז אני פותחת את הצמרגפן ולוקחת חתיכה יחסית שתתאים. נראה לי שהחתיכה הזאתי. אם נצטרך עוד או שנצטרך להוריד, אפשר לעשות את הכל. צמרגפן זה לא חד פעמי. ניקח שתי חתיכות שיהיה אחד לחצי הזה של הלב ואחד לחצי השני. זה יהיה החלק הראשון, כזה חתיכה טיפה יותר גדולה והחלק הראשון טיפה יותר גדול. אחד גם להדליק שם למטה, נראה לי שאני לא צריכה עוד. נגיד סוגרת פה, רגע, אם אני נגיד סוגרת פה, אפשר להכניס עוד, כן, אפשר להכניס עוד ממש טיפה, כדי שזה יהיה לי לחצי גדול. איזה חתיכה יצא לי. אבל תרשמו לי בתגובות שיש שאני מבחתה שלכם איזה סרטון אתם הכי אהבתם. איזה סרטון שאני הכי אהבתם. אני גם ממש שמחה שאתם מפרגנים בי בתגובות, בצפיות. זה ממש משמח ומרגש. באמת, אני לא תחליט. כל משפחה שלי שמחה בשבילי, ואני שמחה, ואני מקווה שגם אתם שמחים בשבילי, לא יודעת. טוב, עזבו את זה רגע. הלב שלי, הסוויט שלי, מוכן. ככה אנחנו הולכת לעטוף אותו בדבק סלוטף. אם יש לכם פשפיץ דבק סלוטף, זה לא כל כך, זה לא כל כך משנה. כי גם ככה אתם יכולים לעטוף את כל הלב בדבק סלוטף. כאילו, אני לא חייב, אבל אני ממליצה, כי אם אפשר לקרוא לכם את זה, נגיד, דבק סלוטף, זה כמו, איך קוראים לדבר הזה? אלימציה. לא, תחשוב לא קוראים לזה. זה כמו זה, למינציה. זה כמו למינציה. ביתית. למי שיש למינציה, יכול לעשות אם הוא רוצה, אבל נראה לי שזה יוצא מדי מוגזם. החצי ראשון גמרנו, עכשיו אני הולכת לעבור לחלק שמאחורה. כאילו, יש פה טיפה פחות, בגלל שמשדבקתי מאחור קצת עבר, אבל קצת מקדמה, טיפה לי מאחורה, אני הולכת להדביק לא כל כך הרבה, וגם כל כך קצת, כן. וואי, טיפה קרוב, אני חושבת ממש כל מאז שהייתי בווילה, חזרתי רק היום. הנה, אז אלה שלי מוכן. עכשיו אני חתיכה קטנה. הלב שלי מוכן. עכשיו תראו, נראה לי שאני הולכת לצלם תמונת ערוץ, ואני אעשה את התמונה של זה. רגע, תראו איך זה נראה.